שלי תורי אנשים, גולני שלי שמות ופנים, מקומות וזמנים וקולות משונים, השבים ועולים למולי. גולני שלי מלחמת שחרור, גולני שלי אותו הסיפור של מצליח יעל, של כל עם ישראל, השבים ועולים למולי. גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני שלי, גולני, גולני שלי, גולני. שבת. כן, סמל! להתחשב בזה שאתמול לא ישנתם וגם מוצא שבת קצת טיילתם, אז היום אתם תלכו לישון מוקדם, אבל אני אומר לכם, אני לא מוותר על שום פאק שהיה היום. אמרנו לכם היום, קבלים טאג, נשבעים יום חג, אבל מה זה חג עשיתם את זה? הלאה, כל מי שרוצה לדבר איתי, בעיות, צעד, מין, כלכלה, תש, מה שאתם רוצים, לפנס. השאר לילה טוב. התגענו לפניו! עכשיו לסרט! דוח על מחלקה. הפעם כולם נבחנים, מהמ"מ ועד אחרון חיילי המחלקה. בשחור, אתה גלוץ, בשחור, יפה. מהר, מהר, יורים עליך, מהר. עבור לצד השני של האבן, קדימה. טוב מאוד, טוב מאוד. טוב מאוד, קדימה, הסתער! תירה, נו! עד הסוף, עד הסוף! בראש, בראש! עומק, קדימה, תירה! עד הסוף! עד הסוף, עד הסוף! תביאו כזה מהאוטו! תביאו כזה מהאוטו! בוא הנה, זוז מכאן, תדע את ההופעה שלך, אל תהיה כמו סמרטוס, לא קרה כלום, אף אחד לא מדבר. ואני מדבר גם אליכם חיילים, אלה הדברים שאני אומר גם לכם, לפנות, לבקש, לדרוש מה שצריך ולבצע מקסימום את מה שדורשים מכם. אתם חייבים להכין את מה שטוב ולחיות, להתחיל הכל מההתחלה, כמו לנשום בפעם הראשונה. אני כאן, אני לא מתבזבז יותר. ואם יכולתי רק לזכור, לכל אחד יש את הדרך לעבור, אבל בסוף כשזה נגמר יש תשובה לכל דבר. אור גדול מאיר הכל ויותר כבר לא צריך לשאול. אני בא ללמוד ממה שטוב ולחיות. הייתי מתבייש לרדת משם, הייתי מת שם ולא יורד. היום אתה גם אומר את זה שהיית מת שם ולא יורד? כולם שם הלכו בהחלטה כזאת, לפני שעלו לחרמון. הכניסו לנו את הדבר הזה לראש, שאנחנו לא יורדים משם.
עד שלא רואים את הדגל של גולני ודגל ישראל שם למעלה. זה העיניים של המדינה, ככה אמרו לנו. אל תפחד, אתה לא לבד. אל תפחד. גולני שלי היתורי אנשים